עכשיו בואו נחצה את הגבול לעזה, או ניתן למצלמות לעשות זאת, כדי לתעד מלון מפואר חדש, עם חדרים מפוארים, בריכה, חדר כושר, מסעדות גורמה, רק האורחים חסרים, הדיבור שלו עדכם. זה נראה כמו מילון פאר שעשוי להכלס את תיירות האלפיון העליון כמעט בכל מקום בעולם. הסטנדרטים גבוהים, המחירים בהתאם, סוויטה עולה כאן $240, הבריכה וחדר הכושר נראים מפתים ביותר. אבל התחושה הזאת הופכת לפאטה מורגנה כשמביטים מהחלון ורואים את הנוף הזה. מחנה אימונים של גדודי אל-קסאם למטה, קצת אחריו מחנה הפליטים שאטי, ברוכים הבאים לסמל הסטטוס החדש של עזה. 5 יזמים מקומיים, עלות של $50 מיליון וחלום שנראה בתחילה מעט מופרך. 10 שנים לאחר שהחל להיבנות, נפתחו שעריו של הארמון העזתי מלון פלס. וילה בג'ונגל גרסת עזה אם תרצו, אלא שבווילה הזאת חסר רק דבר אחד, אורחים. כשהתמונות האלה צולמו, 10 בני אדם בלבד התארחו במלון, וזה לא מפתיע, ברצועת עזה הענייה רק מעטים יכולים להרשות לעצמם לברוח אל עיר המקלט הזו מאורך החיים הדתי והנוקשה שבחוץ, במקום שבו מעמד הביניים נשחק כמעט ונעלם, והפער בין האליטה הכלכלית להמונים רק גדל. Gaza is inhabited by 1.6 million people. 2/3 of them are poor. The unemployment rate in Gaza reached beyond 70%. אבל אל המקום הזה מסעדת מיזאג'ה אליטיסטית שמשלבת מחיר יחסית זול ואוכל איכותי, כבר יותר אנשים יכולים להרשות לעצמם להגיע כדי לטעום לצד סלט או עוגה גם מעט שפיות. It's nice for us to find somewhere where we can to relief and to soothe ourselves from the hard situation in Gaza. בשנים האחרונות נעשו כמה ניסיונות לייצר איים של נורמליות בעזה. בשכונת רימל נפתח הקניון הראשון, למרות שמרבית העזתים יכולים רק לחלום על קניות בו. פארק מים גדול נבנה בעלות של מיליונים, אלא שמהר מאוד דאגו איסלאמיסטים להצית אותו, ככל הנראה על רקע מסיבות ריקודים משותפות לגברים ולנשים רחמנה ליצלן שהתקיימו בו. אז במקום הנשלט על ידי דיקטטורה חמושה, חוקיו הם ברוח השריעה וסובל ממצור כלכלי. התמונות האלה יכולות רק להיחשב אשליה אופטית של שגשוג וחופש.